אותו. סיכום. סיכום, מה למדנו היום? למדנו שהחוכמה שבצמצום א' הייתה שייכת לגר, והכלי היחיד שהיה זה כלי של מלכות, נעשה פה דבר חדש, שהחוכמה קיבלה כלי, שאלה את המלכות לניק ועיניים, ועשה לחוכמה כלי קיבול. זאת אומרת שהחוכמה יכולה עכשיו לקבל חוכמה במקומה. היא לא צריכה שהמלכות תבטא אותה. עכשיו, הייתה בעיה. הייתה בעיה שמלכות לא יכלה לקבל אור חוכמה. וכל החוכמה שקיבלו בצמצום א' זה רק בתת ראשונות. אז מה עשה? אומר, צמצום ב' זה סוג של פטנט, פטנט חדש. מה הפטנט? לוקחים את המלכות, מעלים אותה לניק ועיניים, והם נהיים נקבה לחוכמה. אוקיי, אז הבנו. אבל מה יהיה בצד עצם המלכות? כי זה רק התקללות. אז אומר, אז אני אעשה משהו מיוחד עכשיו. אני יוציא את הבינה מחוץ לחוכמה, כדי שיתשקע את הגן. אז עשיתי פה שני דברים. א', אמרתי ככה, יש לי פה את המלכות, ואני רוצה להשקות את המלכות הזאת. אני רוצה לתת לה אור חוכמה. היא כלי קיבול לחוכמה. איך אני אתן לה חוכמה? החוכמה עומדת פה למעלה. מה אני אעשה כדי... החוכמה עומדת פה, ואני רוצה לתת לחוכמה, אבל אסור לתת לחוכמה. אז מה אני אעשה? אני אקח את המלכות הזאת, איזה בחינה ממנה, יעלה אותה למעלה, ויעשה פה כלי קיבול לחוכמה. נו, אוקיי, אז יש לך פה חוכמה, אבל אתה לא יכול שהחוכמה הזאת תתפשט למטה, זה אסור. כי ברגע שעלית ועשית כלי קיבול, אז המלכות הזאת היא מצומצמת. אז עכשיו פה נהיה הצמצום. וזאת נקראת ניק ועיניים. הוא אומר, אוקיי, אז אני אעשה עוד משהו. עכשיו אני אקח את הבינה שיש לי פה, סליחה, אני אקח את הבינה שיש לי פה, ואני אוציא אותה החוצה. הבינה הזאת שאני מוציא אותה החוצה, זה נקרא נהר היוצא מעדן בשלב ראשון. נהר שיצא מעדן הוא בחינת סמך, ויש גם מם שנקרא יסוד, ויש את זירנפין שצריך לקבל את האור. זה עדיין לא עוזר לי לקבל פה בינה. למה? כי פה המסך הזה מונע קבלת חוכמה, כי הוא קרום שלא מאפשר קבלת חוכמה. אז מה עושים? הוא אומר כך, זה מצב שבאצילות, אצילות בקומת נשמה, אומר, נעשה עליית עולמות. נעשה עליית עולמות. נעלה למדרגת חוכמה, ואז נעלה את הסמך למעלה. נעלה את הסמך למעלה מהקו, לפה. ואז המם הזאת, בגלל שהיא עולה למקום של למעלה מהפרסה, בתוך מאב של ריחנפין, אז המם הזאת עצמה תהפוך ל... אולי נצייר את זה בציור בצבע אחר, ואז יהיה לנו יותר ברור. ואז המם הזאת עצמה הופכת להיות סמך ומם. בגלל שזה מדרגת חוכמה, אז במדרגת חוכמה למדנו שזה, בינה הזאת זה אבא ואמא, והמם הזאת זה יסוד. אז הם חוזרים להיות פרצוף אחד, אבא ואמא ויסוד. אז בגלל שהמם עלתה למעלה, אבא ואמא עלו למעלה, אז הם יכולים לקבל כבר חוכמה. אז יש להם חוכמה. ובגלל שהם פרצוף אחד יחד עם היסוד, אז הם יכולים כבר להשפיע עליהם חוכמה, כי הם פרצוף אחד. אבל אז יש מצב שכל הפרצוף הזה זה פרצוף אחד שמקבל חוכמה. אני רוצה לתת לזירנפין חוכמה, אבל החוכמה הזאת
הוא קטן, הוא לא יכול לקבל חוכמה גדולה. אז מה היא תעשה? היא אומרת, אני ארבוץ. איך אני ארבוץ? אני אעשה עוד פעם מציאות כזאת של סמך, ואת המם הזאת אני אוריד למקום פה. ומאמר, זה נקרא רביצה. מה זה רביצה? שהיסוד כבר היו במצב של גדלות, והם ירדו עוד פעם למצב של קטנות, שקיפלו את הרגליים שלהם. קיפול הרגליים נקרא רביצה, כי הם היו גדולים והם ירדו למטה, כדי להעניק לזעיר אנפין. זה נקרא נהר, היוצא מעדן, כי הוא כבר קיבל חוכמה, העדן הזה, כדי להעניק לבנים, ובהמשך, כדי להשקוט את הגן שנקרא מלכות. זה היה התהליך שלמדנו כאן. אז נסכם אותו בנקודות. נקודה ראשונה, במצב של קומת נשמה, בעולם הצילות, אבא ואימא, הם למטה, למעלה מחזה דאריך, הם בבחינת סמך, ויסות למטה מחזה דאריך הם בחינת מהם, ואף לא אחד מהם מקבל חוכמה למדרגה. היות והמלכות שנמצאת בניק ועיניים של אריחנפין מונעת קבלת חוכמה במדרגה. נקודה שנייה. המציאות של צמצום בית שמלכות עלתה לחוכמה, בניק ועיניים, נתנה אפשרות שלחוכמה יהיה חוכמה. כי בצמצום א', רק מלכות הייתה כלי קיבול שלא יכלה לקבל את החוכמה. כשהעלינו אותה לחוכמה, עשינו דבר חדש. נקודה הבאה. זה שחוכמה נהיה לה בית קיבול וקיבלה חוכמה, זה עדיין לא עזר לנו כדי שמלכות עצמה למטה תקבל חוכמה. לכן היה צריך לעשות דבר נוסף, שנקרא נהר היוצא מהעדן להשקות את הגן. נקודה הבאה, התהליך כדי להוציא נהר מעדן להשקות את הגן הוא על ידי כך שאבא ואמא יעלו למקום אריחנפין, יסות יעלו למקום אבא ואמא, וכך תוכל הבינה לקבל חוכמה. כל זה קורה כשעולם הצילות עולה, כשאבא ואמא הצילות עולים למדרגת חוכמה. נקודה הבאה, היות ובמדרגת חוכמה אבא ואמא ויסות הופכים להיות מדרגה אחת, אז יסות אפילו שנמצאת למטה במקום אבא ואמא, היא מקבלת חוכמה. נקודה הבאה, האמא שהיא יסות שקיבלה חוכמה רוצה להעניק את הבנים. אולם הבנים הם עדיין במצב של קטנות. לכן במצב הזה היא רובצת. מורידה עצמה למצב הקטנות, מקפלת רגליה כדי להעניק לבנים, ומוציאה את בחינת המם שבה החוצה, והיא נקראת נהר היוצא מעדן להשקות את הגן. בהמשך נלמד איך בדיוק היא משקעה וכמה אור מקבלים ובאיזה שלב. עד כאן היום, תודה רבה.